לך לישון. יאללה. יאללה. יאללה, חבר'ה. כולם יסתכלו ככה. אז לא להסתכל. יאללה, הכל? יאללה, ארץ, עזוב, תתחיל פה. יאללה, כן, הכל, חבר'ה. הכל עם שלושה פזמונים. לא רואים אותך. לא רואים את אלון. אלון לא רואים. רואים. יאללה, חבר'ה. אחרי פעם אחת השיר, תשארי פה את הפזמונים כל פעם, לא צריך לצטט. 3, 2, 1, גו! לך תפיל את המצלמה. היא עובדת, לא? היא לא עובדת. בימים הראשונים של יעקב טרוזמן, שבבחירות ידעו למכור רק טלוויזיה, ולא הבדילו בין הסינגל והטריפל, וקוקי לא הכיר עדיין את יחיאל. רק דבר אחד מוסכם, אז קטן הבן אדם, אין סיכוי, יש קיזוז, או לא דמוקרטיה, תבטיח קלה על יד החברה. מאז עברנו שינויים בלי הפסקה, כאבי בטן ולילות ללא שינה, את המובייל הוא הקים בשתי ידיים, והם הבינו במספר אחד או שניים, כל אחד מיד למד, הוא תמיד ביד עמד, הוא יזם, הוא המציא, סופר יצירתי, תבטיח קלה על יד החברה, יעמידו לכולם, הכנתי למזגן ומספיק. עכשיו הבנו שאין עליך קוקי, אתה מספר אחד בסיפורי פוגי, שילוב נדיר של שמאלני ומדימונה, כמעט 2 מטר